אז כל אדם חווה בחיים שלו איזה שהן בעיות שהיום הוא מתנשא בהן, זה זוגיות, אחד בריאות, אחד פרנסה, אולי ילדים מעסיקים אתכם, שינויים שמעסיקים אתכם, אתם עצמכם מעסיקים את עצמכם, אם אתם באיזה שהן תקופות מורכבות. זאת אומרת, לכל אחד יש איזה שהם קשיים שהוא צריך להתמודד איתם, כי זה חלק מהמסע שלנו ומהשיעור שלנו. והרבה פעמים נראה לנו שאנחנו צריכים למקד את, את השינוי uh, ספציפית בנקודה שכרגע מפריעה לנו. אבל תמיד זה הרבה יותר מורכב. אם יש לי בעיה בזוגיות, היא לא רק בזוגיות, היא קודם כל בנו. אם יש לנו בעיה בבריאות, זה גם בנו. אם יש לנו בעיה, לא יודעת, עם הילדים, זה גם בנו. תמיד הכל מתחיל מכאן, מה לעשות? זה מתחיל מאיתנו מפני שרק... פה אנחנו יכולים באמת לעבוד. אני לא אשנה את בעלי ולא את הילדים ולא את השכן ולא, ולא את החברה שלי, אבל אני כן יכולה להשפיע על עצמי, ורק אני יכולה להשפיע על עצמי. מרגע שנולדנו בעולם הזה, אנחנו אחראים על עצמנו. וכשאתה עושה שינוי כאן, בעצמך, זה מתחיל להשפיע על כל הפרמטרים בחיים שלנו. כי זה מתחיל לזרום. השינוי מתחיל לזרום לכל הערוצים שלך בחיים, לערוץ הזוגיות, לערוץ הבריאות, לערוץ ה... ה... הילדים, ההגשמה, הילדות שלך, לא משנה. כל הערוצים האלה מתחילים להתרפא כשהדברים מתחילים להתרפא בתוך עצמנו. ולכן, הקורס של פרח החיים בעצם עוסק כאן. כי כשאתה עוסק כאן, זה מתחיל להשפיע על כל הפרמטרים, שכמובן הכל מדובר בפרח החיים. אנחנו נוגעים שם בהמון נושאים שקשורים לחיים שלנו, אבל העבודה נעשית כאן. ולכן היום כולם חייבים ללמוד מודעות רוחנית. זה לא מספיק מודעות עצמית, זה לא מספיק ה-NLP, זה טוב, כן? אין לי משהו נגד הדברים האלה, כן? או הכיוונים הפסיכולוגיים יותר. אבל הם מוגבלים מפני שהם מדברים על, על, על פרק אה, עשייה של החיים האלה כאן. הם עובדים דרך ההכרה. מה זה הכרה? זה חלק הרוחני שלי בעולם הזה. מה אני מכיר? אני יכול להכיר מכמה לא, ימים שנולדתי, זה הגאונים, כן? בדרך כלל זה מתחיל בשלבים יותר מאוחרים, ומתוך זה אתה מחפש פתרונות או שינויים למציאות של החיים שלך. אתה מנסה להבין את החיים שלך דרך כל מיני חוויות שקרו, דברים שקרו לך בחיים האלה כאן. אבל הדברים הם הרבה הרבה יותר עמוקים. מכיוון שאנחנו לא התחלנו את החיים האלה כאן. אנחנו באנו לכאן עם, עם תת מודע עמוס, מורכב, ובאנו לכאן עם שיעורים מורכבים מחוויות אחרות, כדי לחוות את השיעורים כאן, כדי לתקן, כדי לשנות. אז אנחנו לא יכולים להתמקד רק בשיעור, אנחנו צריכים להבין שהדברים יותר מורכבים. נוסף, יש לנו המון יכולות, רק אנחנו לא יודעים להשתמש בהן. מי אני? ממה אני מורכב? יש לך כל כך הרבה פרמטרים נוספים. אתה לא, ההגדרה שלי לא רק רותי, הפנים, השיער, הגוף הזה, כן? אני, עוד הרבה אנרגיות נוספות, שאתה צריך ללמוד להכיר אותן, את היכולות האלה. וכשאתה לומדת להשתמש ביכולות האלה או לאזן אותן, אז, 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 אז אתה, אתה הופך להיות עם עוצמה הרבה יותר גדולה להתמודד עם החיים האלה כאן ומעבר. באמת להבין שאתה לא צריך להישאר בשיעורים, אלא לשחרר את השיעורים. ולא רק לשחרר את השיעורים, להתחבר לייעוד הרוחני, לדרמות שלך. זה הסיפור שלך יותר בחיים, לא להתעסק כל הזמן בפטפטית של, ה... של היומיום והעשייה כאן. ולכן המודעות הרוחנית היא הרבה יותר מורחבת, עמוקה, ונותנת כלים שהם לכל, לכל, באמת. אני יודעת שזה נשמע... אמרו לי כאילו באיזשהו, לא משנה, משהו של שיווק וזה, כי יש לי קושי שיווק, אתם כבר רואים את זה. אז, אז, אז אמרו לי, כאילו, אתה צריך לשווק, אתה צריך לדייק את השיווק שלך לקהל המיועד. אין דבר כזה לשווק לכולם. לשווק לכולם זה אתה לא משווק לאף אחד. מה נעשה שיש לי קורס שהוא באמת לכולם? <אז, אז, אז איך אני מעבירה את זה? וזה באמת קשה. קשה לאנשים להבין שיש משהו שהוא סיסטמטי אצל כולנו. וכשאנחנו נוגעים בנקודה הזאת, ואתה מתחיל אה, לרפא את עצמך באמת ממקומות עמוקים, ולא רק מפני השטח, אז העבודה היא נעשית הרבה יותר לעומק, ואז זה מקרין על הכול. זה מקרין לא רק על הזוגיות, זה על הבריאות, זה, על ה... זה, זה, זה מתחיל אה, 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 להתפזר לכל הפרמיטים. ושוב, זה לא רק הקורס, אתה יכול ללמוד את הקורס, אתה צריך את התרגול. זה לא מספיק ללמוד רק קורסים, ויש אנשים שעוברים מקורס לקורס לקורס לקורס, אבל זה מאוד איטי ומאוד... אה... הרבה פעמים לא מספיק עובד, כי אתה מתחיל תהליך, אבל הסיפור הוא התרגול, אתה צריך את הידע ואתה צריך את התהליך. הידע בא בקורס שאתה לומד, והתהליך הוא במפגשים, בערבים השבועים, פעם בשבוע, שאתה מתרגל, לומד, מרחיב, מרחיב את הערוצים שלך, מקבל את ההילינג שלך, את הידע שלך, ואז הערוצים שלך יותר רחבים, הערוצים יותר רחבים, היכולת שלך לתעל אנרגיות גדלה, העוצמה שלך, הכל מתחיל להתחבר, הכל מתחיל להזדנכן אחד עם השני. ועם הכלים האלה אתה קם בבוקר ומתחיל לחיות את החיים. אתה, אתה כאילו, תמיד אני אומרת, אנחנו במהות שלנו נשמה מוארת, מאושרת, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. אנשים נראה להם שאני חיה באיזה כוכב אחר, מה מהמאושרים, אני מאושר. זאת אומרת, לא, העושר לא קשור למציאות, זה תפיסה, זה מיינד. אתה צריך להיות עם תפיסה מוארת, ואתה קם בבוקר, ואז יש לך כלים להתמודד עם היום-יום שלך. אז היום קרה לי ככה, מחר ככה, אתגר כזה, אתגר כזה. אוקיי, יש לנו שיעורים, לא נופלים מהם, פשוט צומחים מהם. אנחנו מקבלים כלים ומוצאים את הדרכים איך באמת להתגבר על הדברים שלנו וללכת קדימה ולשפר. ואתם מטורפים, אתם אדירים. אדם הוא אחד היצורים האנרגטיים העוצמתיים ביותר שקיימים ביקום. אני יודעת שאתם לא מאמינים לי, אבל ככה. אנחנו יותר ממהלכים, אנחנו יותר מכל כך הרבה... ישויות שמתקיימות ביקום שלנו, רק אנחנו לא יודעים להשתמש ביכולות האלה, וזה חבל. אנחנו כבר לא מאמינים ליכולות האלה, וזה חבל. אז זה, זה, זה התהליך של המודעות הרוחנית, פרח החיים והתקשור, ותורת המרכבות, ואתם תגלו איזה עוצמות יש לכם. אז זה קצת ככה לשכנע אותנו ש, שיש לנו עוצמות, יש לנו יכולות, רק צריך ללמוד להכיר אותן. ומוזמנים תמיד לפרח החיים. להיכנס לאתר ולהירשם ולבוא לערבי המדיטציה כמו שאתם באים וללמוד ולהיות איתי, אני תמיד אשמח.